אתה תושב הרוב היהודי בעיר העתיקה בירושלים, אז בהזדמנות זו, פסח כשר ושמח. אני מאוד מקווה שכל היהודים יצטרכו להגיע בשבוע הבא, ביום שני, להקריב קורבן פסח בירושלים, בעזרת השם, ולאכול אותו בלילה. באותו לילה יצטרכו לאכול אותו. הצדדית. לא, יצטרכו לאכול אותו באותו לילה בעיר העתיקה. עכשיו? כולם, עוד שבוע. בביאת המשיח. שבוע מעכשיו. שבוע המשיח, אבל... מה זה קשר? אנחנו מאוד מקווים. לא, יש כאלה שרוצים כבר עכשיו, ראינו אז את הרכבים עם הקורבן פסח. כבר עכשיו, ברור, קורבן פסח זה מצוות עשה מדאורייתא. שיגיע ונוכל לאכול מן הזבחים ומן הפסחים בשמחה רבה. האיראנים כמעט הורידו את אל-אקצא, ראיתי לפי התמונות, אבל בסופו של דבר אנחנו מקווים שבקרוב ייבנה שם בית המקדש ונוכל לאכול מן הזבחים ומן הפסחים. אמר לי פעם חבר כנסת ביהדות התורה, אנחנו מצפים כל יום לבניית בית המקדש ובוא המשיח, אבל בניגוד לחלק מהדתיים לאומיים